עכשיו החיים שלי עומדים להשתנות, זה בטוח. אני הולכת לחסוך שעות בבילוי במכונים ולהרוויח הרבה יותר זמן עם הילדים. קבלו את המכשיר שהצילי את החיים. סנסילייט פרו מבית סנסיקה. מכשיר ביתי להסרת שיער עם כל כך הרבה יתרונות. קודם כל הוא אלחוטי. זה אומר שהכי קל לעבוד איתו ולהגיע איתו לכל מקום בגוף, בלי שום בעיה. יש לו פטנט ישראלי, שזה דבר מאוד מאוד חשוב בעיניי. בעזרת כפתור, רמת האנרגיה המומלצת, הוא מזהה את גוון האור והשערה ומתאים את העוצמה שלו אלייך. או אליך. יש לו גם חלונית קטנה שיכולה להתאים לפנים ולאזורים האינטימיים. הוא המכשיר היחיד שהפולסים שלו הם ללא הגבלה. ועם אחריות על הנורה לכל החיים. אני מתכננת לשמור אותו לילדים שלי כשהם יגדלו. והכי חשוב, קיבלתי ליווי צמוד של קוסמטיקאית מקצועית שתמיד זמינה עבורי לכל שאלה. בקיצור חברים, תתקדמו לסנסילייט פרו ותשדרגו את החיים שלכם. לקבלת 60 ימי התנסות בתנאים מיוחדים, אשאירו פרטים ונציג יחזור אליכם.